מודה לרבנו יונה, והרב אומר כך: אחר הביאור הזה, אחי ייתן אל ליבו וישים כל מגמתו לעבוד את בורו תמיד בכל לבבו ובכל נפשו ובכל מאודו, כדי להשיג מעלה כמעלת הגדולים אשר בארץ, מעלת אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה. מה, אני יכול להגיע לשם? אומר הרב, תראו, אנחנו צריכים לדעת שאין לנו דימוי. אני לא צריך עכשיו להיות כמוהו במעלתו. יפתח בדורו כשמואל בדורו. אתה לא תהיה כמו שלמה המלך, אבל יחסית לדור שלך, אתה תהיה כמו שאתה יכול להיות, כמו שלמה המלך. יחסית לדור שלך, אתה יכול להיות כמו דוד המלך. כל אחד יחסית לדורו. ודאי שהדורות הולכים ומתמעטים. זה מה שאומר הרב. גם הם לא עשו בעבודת בורם רק כפי כוחם והשגת ידם. אף אחד לא יכול לעשות יותר ממה שהוא יכול. מסו כמו שהם יכלו. ודאי מיצו את הכוח, אבל כמו שהם יכלו. והמבין יבין וישכיל שהרי להשיג מעלת העושר והכבוד, ישתדל האדם בכל מאמצי כוחו ולא יתרשל. תראו, כשאדם רוצה להיות עשיר, הוא תורח ומשתולל ומחפש דרכים ומחפש פטנטים, מחפש כל מיני פטנטים שבעולם, איך יעשה איזה משהו חדש, גרנדיוזי, שאף אחד עוד לא חשב עליו. וזה יהיה, איך היום היום, הוא עשה אקזיט. וואה, תבח שבו לעד. הוא עשה איזה ככה מהלך, שבמגע אחת יתרומם. ואנשים, כל יום ולילה, המוח שלו קודח, איך לעשות כסף. איך אומר שמה? אם תבקשנה ככסף, וכמטמונים תחפשנה, אז תבין יראת השם. זאת אומרת, אם האדם באמת היה מגיע למצב, שכל חיפושו, כל מאוויו, כל רצונו היה באמת להשיג את השם, להשיג תורה, להשיג מצוות, להשיג מעלת המצוות, מעלת המידות. אין ספק שהוא היה מגיע לזה. אם היה מחפש את זה כמו כסף, כמה תמונים, ודאי שהוא היה מגיע. והיה היא שבענייני העולם הבא אדם הוא מאוד מאוד פשרני. בסדר, מה, זה לא מספיק, מה אתה רוצה? אני מצוין, מה? תראיתי ביחס לאחרים, אני הרבה יותר טוב מאחרים. איך אומרים? בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת. בשמיים, בענייני שמיים, תמיד תסתכל על מי שעליך, בענייני רוחניות. הוא מעליי, וואה, אני רוצה גם להגיע לשם. על הארץ, בענייני שהעולם הזה מתחת. דרך יש אנשים שיש להם פחות ממך. אתה יש לך בית, או אין לו בית. אתה יש לך אוטו, אין לו אוטו. אתה יש לך יום מה לאכול, או גם לאכול אין לו. זה צריך להיות כך, אבל חילופיהם בגולם, מה שקורה זה הפוך. בעניינים של העולם הזה, האדם מקנה מחברו ומנסה להסתכל תמיד מי שמעליו. נהיה עולם הבא, אתה מסתכל בשביל תחתיו, יש כאלה שגם את מה שאני עושה לא עושים. זה לא טוב. אתה צריך לדעת, עיקר המטרה של העולם הזה זה לא בשביל פה. אם זה היה בשביל פה, לא היינו הולכים מפה. הרי יום אחד אתה תלך מפה, 70, 80, 90, לא משנה איזה גיל. בסוף תלך, ובגיל 100 זה כאילו כבר מת ועבר מן העולם. מה שווה אחד, תכף ב-90, זקן יושב, לא זז, פי שלו ככה, טעם לא טועים באוכל, מנגינות, כבר לא מדבר אליו. כל הנאות העולם הזה פסקו מעליו, אין לו חשק, אין לו כוח לכלום. לא יכול לזוז, לא יכול לנוע, צריך תמיכתם של אחרים. לפעמים בר מינן זה אפילו בדברים מביישים, שהוא צריך בדברים הכי צנועים שלו שיטפלו בו, שיפתחו אותו לשירותים, שיקלחו אותו. שמים לו בר מינן מסכן, חוזר כמו להיות תינוק בר מינן, שכן שמים להם טיטולים. יש כאלה שהיו מעדיפים כבר לא לחיות מזמן. מה הוא צריך את החיים האלה? אז בואו נסתכל על החיים של האדם. מה יש לך? יהיה לך כסף, אוקיי. בואו נאמר, יהיה לך כסף, יהיה אפילו מיליונר. כמה תוכל ליהנות ממנו? אפילו בו חיים חיותך. מה, בגיל 80, מה תעשה? תעשה חפלות? מה תעשה? תרקוד? מה תעשה? אז מה, תיתן לילדים, תיתן להנחדים. אתה חושב שבגלל שיש לך כסף יעריכו אותך? חלומות בלילה. מי שיש לו כסף לא מעריכים אותו. מי שיש לו כסף מנסים לנצל אותו כמה שיותר, זה נכון. להעריך בגלל כסף, אין הערכה, שקר וחסם. אולי יסנאו אותך, למה נתן לו ולא נתן לי? מתי ימות ועבד שמו ונירש אותו? וכן על זה הדרך, אין. כסף לא נותן הערכה, מאידך תראה אדם שהוא גדול בתורה, תלמיד חכם ירא שמיים. איך הנכדים שלו נצמדים אליו, בגלל מה שרוצים לקחת ממנו כסף, רוצים ללמוד ממנו עוד תורה, ועוד מידות, ועוד דרך אחרת, אין לו כסף. יש לו תורה. יש לו תורה, יש לו מידות, יש לו דרך ארץ, יש לו עצות. אז זה דבר שלא נגמר. אצל הצדיקים, הגמרא אומרת, זקני תלמידי חכמים,
כמה שמזדקנים דעתם מתווספת עליהם, שנאמר עוד ינובן בשיבה, לשנים רעננים יהיו. אבל זקני עמי הארצות, כל זמן שמזדקנים דעתם מתפשת עליהם, הם הולכים ונהיים טיפשים, מאבדים את דעתם. אין להם דעת, תראו הרב כדורי עליו השלום היה בגיל 118, 120, שכן אומרים גם 127. אתם יודעים איזה מוח צלול היה לו? פחד אימים. היום דירה אנשים בגיל 70 כבר, 80, אין לי מי לדבר. מאבדים את זה. הרב אלפנדרי עליו השלום נפטר בגיל 117, 118. הרב עובדיה מספר, הוא היה אומר לעוזר שלו, תשמע, אני ראיתי, הרב עובדיה מספר, לפני 80 שנה תשובה באיזה ספר, הוא כתב כך וכך, 80 שנה. הוא אומר, הספר הזה, תלך לספרייה, הוא נמצא למעלה, בדף העליון, בטור הימני, ספר שלישי, תביא אותו, ואני אפתח אותו. פותח, אומר, הנה התשובה, לפני 70 שנה קראתי אותך. אחד על אחד. אני לא בגיל 118 תזכור את זה, אתה לא תזכור את זה, בגיל 50-40. איפה המוח שלהם? המוח לא עם החודד כמו תער. למה? הם עוסקים בתורה. כל מוחם, יש כאלה, איפה יש לו שרירים? בפה, כל היום אוכל. לא פסיק, פעומי מגרסה. אז יש לו שרירים פה. ההוא יש לו שרירים בידיים והוא ברגליים. זה המוח שלו, עובד בלי הפסקה. המוחו מלא שרירים, מוחו חזק. הוא חריף בשכלו. כמה שאתה רואה אותו זקן, אבל כחמר, איך הזוהר מגדיר את זה? כחמר תו על דורדיה. מה זה? כמו יין טוב השוקט על שמרן. כמה מתיישן? נהיה יותר טוב, משתבע עם השנים. זה התלמידי חכמים. לכן אדם צריך לדעת, משעה שאתה עוסק בתורה, ואתה מנסה לחכות את גדולי ישראל, את דוד המלך, את שלמה המלך, את אברהם, יצחק ויעקב, אתה אומר, מדי הגיעו מעשיי למעשה אבותיי, אומר הרב, זה, תדע לך, גם הם לא עשו אלא לפי כפי כוחם, לא יותר מכוחם, הם לא יכול, אין, אדם לא יכול לעשות יותר מה שהוא יכול. אין. אם זה התפוקה, אפשר להוציא יותר מהתפוקה של זה. אם הנוע 3,000 סמק התפוקה שלו נותנת X, Y, Z, זה מה שיכול לתת. הוא לא יכול לתת יותר ממה שהוא. בסדר? בכל דבר בעולם שלנו זה בנוי כך. גם אדם, יש לו גבול. אדם הוא גבולי. אדם הוא לא אנטי גבולי והוא יכול. יש לו גבול. כמו שיש לך גבול בקיבה שלך כמה אתה יכול לאכול, כמו שיש לך גבול כמה אתה יכול להרים, גבול בראייה שלך כמה אתה יכול לראות, יש לך גבול גם כמה אתה יכול להשיג, השגות בשכל שלך. במוח שלך, בהבנה שלך, זה גבול, אז אני מוגבל, אוקיי, אז לפי הגבול שלי, אבל אני רוצה להגיע עד קצה הגבול, אני לא רוצה לוותר. ישמר, איך כתוב שם, הקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבנו, ישמר עלו בעלות, בהר ונגוע בקצהו, כל הנוגע בהר מות יומת. צריך להישמר, כן. לא לגעת במקום שאסור לגעת, אבל במקום שיש לך ידך מגעת והתירה לך התורה, תגיע עד קצה הגבול. אבל במקום שלא, אל תיגע בקצה. יש דברים בתורה, נכון, אסור לחקור. אסור. יש שאלות שהגמרא מביאה שם, מה למעלה, מה למטה, מה לפנים, מה לאחור. לא תשאל. למה? מה זה אל תשאל? הנה דפסתי אותך. הנה דפסתי דדתי. הנה אפשרות שאפשר לשאול. אתה צודק, תפסת אותי מהגאון. אין לי מה לענות לך. אבל יש לי תשובה אחת בשורה. בהי. הבורא יתברך נתן לנו בתורה שלנו עניין של אמונה. אם הכל היה מובן, אז זה לא אמונה. אם אני מבין, אני לא מאמין. אם אני מאמין, אני לא מבין. הבנה היא לא אמונה, ואמונה היא לא הבנה. איפה שנגמר השכל, שם מתחילה האמונה. זאת חוקת התורה. חוקה חקקתי, גזירה גזרתי, ואין לך רשות לערער אחריה. פרה אדומה, מטמאה את הטהורים, מטהרת את הטמאים. מה ההיגיון? זה שמזה דפר הפרה נטמא. המזה? לא, מה פתאום, זה לא המזה. המזה נטמא? לא, אומר רש"י, חז"ל, זה גמרא. מה זה? מי זה המזה? זה לא המזה, זה הנושא דפר הפרה. למה קראו לשמו, קראו לו מזה? מכיוון שאינה מטמאה אלא בשיעור הזעה. אם יש שיעור הזעה, מטמאה או לא, לא. הוא לקח מים של פרה אדומה, אתם יודעים מה זה? יש מים, יש שפר פרה אדומה ששרפו את הפרה, שמים את המים בפנים, והמים האלה מתערבבים, וזה שפר פרה אדומה, מאזים על האדם אפילו טיפה אחת נגע באפו, טיפה קטנה, הוא מטעי אותו, נגמר. יש בזה היגיון? מה זה טומאת מת? אתה רואה בן אדם שהיה ליד מתים, יש עליו משהו? הוא התקלח עכשיו עם אקונומיקה ועם סנט מוריץ, ולא יודע מה ישים על עצמו. זה יוריד לו את זה? לא, זה משהו רוחני שלא רואים. יש היגיון בטומאה? ממש לא.
יש הבנה בתאומה? ממש לא. זה משהו רוחני שאני לא מבין. איך זה זז מעל האדם? שרפו פרה. בחייתק, תגיד לי, מה אתם מחשבים? מה זה? שורפים פרה, לוקחים אפר. זה נראה כמו שבט, תסלחו לי, חס ושלום, או איזה שבט זולו, שמי? תאור החי. ואם נכנסת בלי הטיפת מים הזאת על האף, אז עד שלישי ולא יזו עליך ביום הראשון וביום השביעי ולא תבלת, נכנס לבית המקדש, למקום האסור, חייב קראת. בואי נה, כל זה נשמע מיסטיקה אחת גדולה, אח שלי. אם אנחנו ניכנס לככה לתורה שלנו, אנחנו מאבדים את הראש. זאת חוקת התורה, חוקה חקקתי גזרה, גזרתי ואין לך רשות לערער אחריה. דע לך בן אדם, יש דברים שכתוב אומר, שמע, אני חוקה חקקתי ואני גזרה גזרתי. מה ההבדל בין החוק לבין משפט? משפט זה דבר שמובן, לא לגנוב, כולם מבינים שזה לא טוב לגנוב. גם גוי מבין. זה לא משפטים בלידה, הוא יודע שאסור לגנוב, זה לא יפה וזה לא מוסרי וזה לא מדהים וזה לא שייך, אוקיי, לא לרצוח, כולם מבינים. יש דברים שהם ברורים, הם הגיוניים, זה משפט. חוק זה דברים שאין בהם שכל, אין בהם היגיון, אין בהם הבנה. למה? חזיר, זה חוק, אין בזה היגיון, למה אסור לאכול חזיר? אז מישהו פעם אמר לי, תשמע, חזיר זה מגיע. חזיר זה מגיע, והפרה יפה, מה זה חתיכה, חבל על הזמן, הוא מסתכל על הפרה, נדלק עליה. תגיד לה, מה אתה מסתכל? לא, הוא נמצא בתוך לכלוך. מה זה, הפרה נמצאת בסלון? ראיתם את הפרה פעם? היא מגיעה עד פה בתוך הזבל. כבשים, השם יעזור. איפה שלא תלך, מה תרנגולים נמצאים במקום נקי? מה הם אוכלים? הם אוכלים תולעים, אוכלים זבל, כל מה שזז הם אוכלים. מה ההיגיון, למה לא אוכל חזיר? חוקה חקקתי. שעת נז. מה ההיגיון, תגיד לי? זה מרופשתים יחדיו, תגיד לי, תעשה צחוק, מה יש בשתי המים? מה קרה שהם נפגשו? מה, הם הולכים מכות, הם רבים, הם צועקים? מה היגיון? הלו, פרה אדומה, זה המצוות שגויים, עמי האומות העולם, מונים את ישראל, מונים מלשון הונאה, אוהבים להציק להם. מה מטעם יש במצווה הזו? מה טעם יש במצווה הזו? כך ציווני בוראי. תשאל שאלות. מה זה אל תשאל שאלות? אבל אני כן רוצה לשאול שאלות, אני רוצה לדעת תשובה. אז אני אסביר לך מה התשובה. התשובה היא, אם אני עכשיו אקח לכם דוגמה, אם אני עכשיו אקח את עצמי בתור בן אדם, האם אני יכול לראות מה מעבר לקיר? לא. למה? כי יש פה קיר. ואז מה? הקיר חוסם לי את הראייה. ולמה לא אראה גם מעבר לקיר? כי הראייה שלי היא מוגבלת. אינני יכול לראות. בהתחלה שהקדוש ברוך הוא ברא את עולמו, ברגע שברו את העולם נתן לאדם ראייה, מסוף העולם ועד סופו, לא קירות, לא בתים, לא הרים, לא ימים, שום דבר, רואה מסוף העולם ועד סופו. רק השבחו שמשתמשים בזה רשעים, גן נזול הצדיקים לעתיד לבו, שנאמר, אור צדיקים ישמח, שם אותו בצד, זה יהיה לצדיקים. איפה גנז אותו? בתוך התורה הקדושה. סיפרתי לכם, פעם בעל שם טוב באו אליו, אישה אחת בוכה, מסכנה על נפשה, בערה ברח השאיר אותה עגונה. מה אני אעשה, איפה בעלי? מה לשנייה? אני אבדוק איפה הוא. מה זה אבדוק איפה הוא? מה יש לך? יש לך קשר, יש לך חברת בילוש, מה? הכי טובה בעולם. פתח את הספר. אמר לה, הוא נמצא עכשיו בכפר פלוני, בתוך בית מרזח, לבוש כמו גוי. שנייה אחת. קרא לתלמיד שלו, לך אצלו, תגיד לו שהבעל שם טוב קורא לו שהוא יבוא מיד. היא איזה ושאלה איך הרב יודע. עליי, אם שואלת, אני אומר לך, כשהקדוש ברוך הוא ברא את עולמו, הוא גנז את האור הזה שהוא יחביא בתוך התורה. פתחתי את הספר וראיתי איפה בעלך. הלכו והביאו אותו. אז בעל שם טוב אמר לו, תדע לך, אם לא תיתן לגט, אתה תמות. היא תצא ממך, עוד שתהיה אלמנה או גרושה, אז אתה תחליף. אתה רוצה שתהיה אלמנה או גרושה, שתהיה מותרת לכהן? אז תשאר ככה, היא תהיה מותרת גם לכהן, אתה תמות, והאלמנה היא תהיה בסדר. אם אתה רוצה שאת מות לכהן לפחות, אז נתן לגט והלך. אז הקדוש ברוך הוא הגביל אותנו בראייה. הגביל אותך גם בהליכה. כמה אתה יכול ללכת? יכול ללכת בלי סוף? עדיין שלא. כמה מהירות הריצה שאתה יכול להגיע? כמה אדם רץ? פיל רץ הרבה יותר ממך, וגם דוב, וגם בת יענה, הם רצים 60 קומטר שעה. איפה האדם ראיתם רץ 60 קמ"ש בחלומות בלילה? אתה אולי תרוץ 15, 20, 25, תיקרא אלוף. וגם לכם בזמן? אני לא יודע. כמה תוכל להחזיק? נגמר לך האוויר.
אמרתי לכם, הסיפר לי, נתנאל סיפר לי, שהוא ראה איזה סרט שרואים מטפסי הערים, יש להם תרמיל על הגב. כמה שוקל התרמיל? 20 קילו? הגזמתי. 25! הגזמתי לגמרי, בסדר? הם עולים על ההר, הם כבר כמה שעות, הם כבר כמה שעות בחצי ההר, מסתכלים על ה... על ה... על ה... על הקטע העליון של ההר, על פסגת ההר בכמיהה, מתי הם יגיעו? סתם מסתכלים למטה, הם רואים דוב גריזלי. תמיד דוב גריזלי שהוא עומד, יש לו גובה 3 מטר. לא נעים לפגוש אותו. אפשר לפגוש אותו בחלום, גם לא כדאי. בקיצור, הם רואים אותו, יש לו בפה, איך קוראים לזה? איג. אתם יודעים מה זה? זה, זה נראה כמו צבי, אבל זה לא צבי, זה... זה זה כמו בוף, איך אני אגדיר את זה, כמו גנו, אבל לא כזה, זה, הוא, יש לו צבע כמו של צבי, הוא צהבה ויש לו קרניים ענקות, כאילו סוגר 700 קילו. הוא מחזיק אותו בפה ורץ על ההר, הוא מתחיל אחריהם בשעתיים וחצי. יש לו 700 קילו בפה. והוא עוקף אותו, הוא מגיע לפסגת דר ואוכל את הזה ואלה. איבא הדר שלי. איבא הדר ואיפה הוא. אז אתה מוגבל. גם הטוב מוגבל. אמרו לו, יכול להרים בניין. בסדר? כל אחד עם מגבלתו הוא. אפילו לוויתן מוגבל. לגודל שלו, בסדר. אז יש מגבלות בהליכה. יש לך מגבלות בקפיצה. יש מגבלות בראייה. יש לך מגבלות באכילה. אתה לא יכול לאכול ולאכול. זה יגמר לך. אתה, זהו, זה הגיע לגבול, נגמר. כמו שיש לך מגבלות בראייה, יש לך גם מגבלות בשכל שלך. יש גבול עד איכן השכל יכול להכיל. השכל שלך לא מכיל הכל. השכל שלך יש לו גבול. עד לכאן יגיע. בוא ניקח דוגמה. אם אני אקח עכשיו ילד שנולד ואומרים, שמע, יש לו חוכמה שאין כמותה בעולם. הוא בן 3, יודע את כל חוכמות העולם על בוריים. גאון, אין חוכמה שאינו יודע. הכל. תורה, נביאים, כתובים, חוכמות העולם, מתמטיקה, אלגברה, מדעי הרוח, אני יודע מה, הנדסה קינטית, כל מה שאתה מדמיין הוא יודע. אין גאון כמו, רבותיי, כל העולם תיקח אנשים בגיל 80, 90, 100 לא מגיעים אליו. אבל הילד הזה עיוור. האם יקום גבר שיוכל להסביר לילד הזה מה זה צבע אדום? לא. למה לא? כי עיוור לא יכול להבין מה זה צבע אדום. למה הוא לא יכול להבין מה זה צבע אדום? כי זה לא במציאות שלו. אוקיי, אז זאת אומרת, השכל לא יעזור פה. צריך לדעת, רבותיי, שיש דברים שכחו יגביל אותנו, אומר, עד כאן תבוא ולא תוסיף. חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, ואין לך רשות לערר אחריה. אני פעם שאלתי שאלה, למה כתוב אין לך רשות לערר אחריה? ואין לך יכול לערר אחריה. ואל תערר אחריה. מה זה אין לך רשות? מי שלמד פעם מסכת שבת יודע שרשות, פירושו של דבר מקום. 4 רשויות לשבת, רשות זה מקום. אדם קנה רשות, קנה 4 אמות. אם אדם עכשיו הלך בדרך בשבת והגיע למחוץ לתחום, אין לו אלא 4 אמות. אסור לו לזוז כל השבת, אסור לעמוד שם. 4 אמות זה המקומו של אדם. רשות זה מקום. חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, אמרתי ככה, בסדר, תשמע נפלא. אין לך רשות, אין לך מקום לערר אחריה. אתה יודע, יש מחשב, יש לו ג'יגה בייט. כמה ג'יגה יש לו? פעם, מי שזוכר, במחשבים הישנים, היה מחשב XT הראשונים. בטח אתם הצעירים, בכלל לא זוכרים שזה היה. אבל מי שזוכר, מחשבים הראשונים, היו מכניסים בפנים קרטון של ביצים. זה היה קרטון מרובע, עם חור באמצע, מכניסים, סוגרים. המחשב, עד שהוא היה נדלק, עד שהיה עולה, זה היה לוקח איזה 10 דקות. צריך להגיד 8 פעמים מנה בכוח. שבסדר עליון 16 פעם. תגיד, לאט לאט, השם יעזור. והרבה פעמים, גם ששמת, יש שם לך, קודם כל אתה מכניס את ה-Windows, קודם כל, את ה... סליחה, איך זה נקרא? DOS, מכניס אותו, DOS, כי בלי DOS עם שום דבר לא עובד. מכניס את ה-DOS, חכה, אחרי שזה עלה, בתקווה שזה עלה, פעמים שאתה שם אותו, חכה 10 דקות, אחרי זה קודם, ארור, תתחיל מההתחלה שלי. זה היה מייאש ברמות על. אני שואל, אחרי זה יצא מחשב פנטיום אחד, זה מי שהיה לו מחשב כזה היה נחשב, וואו, יש לו פנטיום, אתם יודעים מה זה, אנשים היום מדברים, דברים אתכם לפני 20-25 שנה, זה היה מטורף. אני שאל שאלה, הביאו מחשב פנטיום אחד, והמחשב עלה להיות פנטיום 2, פנטיום 3, לא יודע מה, לא מבין יותר מדי ממחשבים ואין לי עניין בזה, אבל
איביום בפנטיום אחד. הוא הלך קנה פרויקט השוט, וזה עלה לו 5,000 שקל. יש בזה את כל התורה, וראשונים, ואחרונים, ושוטים, ומה שאתה רוצה. 5,000 שקל, הוא שינה. שוט בר אילן, שוט זה, לא משנה. בא הביתה מבסוט, וואלה, מכניס למחשב, מדליק. לא קורה כלום. דופק על המחשב, מוציא את הדיס, מכניס עוד... כלום. הוא הולך לשם, אומר, תתביישו לכם. כל הדתיים גנבים. מה זה? שמתי את זה, זה לא עובד. לא עובד? בוא נראה. מכניסים. עובד. אז איך אצלי זה לא עובד? בוא נלך אליך הביתה. הוא מסתכל, אומר, תגיד לי. כל בסדר אצלך? זה מחשב. אין לו כוח לקבל. אתה יודע כמה שוקל הדיסק הזה? שוקל? 3 גרם, אחי. לא, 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 נשבה, לא שוקל מבחינת משקל של הדיסק. מה המשקל שלו מבחינת הסיבולת, הקיבולת של המחשב? הוא כבד בשביל המחשב הזה, הוא לא יכול להכיל את זה. חוגה חקקתיק זה רק עזרתי לך, אין לך רשות, אין לך מספיק ג'יגה בייט, נעלי בייט בתוך המוח לקבל את זה, הבנת? המוח שלך לא יכול לקלוט. אז אתה לא יכול לבוא ולומר, שמע, אני מבין הכל, תסביר לי, אח שלי. אל תתיימר לומר שאתה מבין הכל. יש מלא דברים שאינך יכול להבין. מה למעלה? מה למטה? מה לפני? מה לאחור? כל השאלות האלה? אין לך רשות. אין לך מצויות ומסוגלות להבין את זה. ואם אתה תבין שאתה לא יכול להבין, הכל יהיה בסדר. כל הצרות מתחילות כאשר אדם חושב שיכול להבין כל דבר. כל הצרות מתחילות משם. קדוש ברוך הוא יגביל אותך בהליכה, יגביל אותך בראייה, יגביל אותך גם במחשבה, בן אדם. אתם יודעים, דוד המלך אומר בתהילים, רחוק מרשעים ישועה, כי חוקיך לא דרשו. פסוק הזה דורש הסבר. מה זה רחוק מרשעים ישועה, כי חוקיך לא דרשו? מה הפסוק רוצה לומר? אמר פעם מרן הרב עובדיה עליו ושלום זורים בכל ישראל, אמר ככה, תראה, אנחנו אומרים מלך עוזר ומושיע ומגן. עזרה זה לפי הטבע. ישועה מעל הטבע. עזרה זה דרך הטבע. שם הרבה פעמים עוזר לאדם בדרך הטבע. חסר לו משהו, שולח לו איזה שליח, שבו יעזור לו, נתקע בדרך, שולח לו איזה שליח, תודה רבה. אמרו לך, אתה אדוני, אני אומר לך עולם שהכל יהיה בזו. נתקע בדרך עם פנצ'ר, בא מישהו עזר, לא משנה. זה עזרה דרך הטבע. יש ישועה שזה כבר למעלה מן הטבע. מה זה? בן אדם בר מינן חולה, מוטל על ערש דווי, והרופאים בודקים ואומרים, שמעו חבר'ה, אנחנו את שלנו סיימנו. אין לנו דרך לעזור יותר, לרפואה אין תשובה למחלה הזו. מכאן ואילך, תרימו עיניים למעלה, תתפללו. אולי יהיה נס. במציאות של הרפואה, הבן אדם הזה עכשיו מת. עניין של זמן, שבוע, שבוע, אימו עינינו. זה לא עובד, זה לא עובד, בר מינן, מערכות לא עובדות, וזה עניין של זמן שיהיה קריסת מערכות, והאיש הזה פשוט יעזוב את העולם. כאן צריך כבר ישועה, כאן צריך למעלה מן הטבע. חוק, אמרנו, זה מעל הטבע, מעל השכל, בלי היגיון. חוקה חקקתי, אין שכל. משפט, זה עם שכל. יש אנשים אומרים, שמע, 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 שמע. אחי, אני בן אדם רציונלי, בן אדם חושב, בן אדם עניוני, אני לא מקבל כל דבר, לא מקובל עליי, לא מקובל, אני מקובל הבחור שלי. זה לא מקובל עליי מה שאומרים הרבנים כך, לא מקובל עליי כך. תשמע, יש דברים יפים בתורה שאני בוחר לעצמי, שתבח שמה, הוא בוחר. יפה. מה מוכן לקבל? דברים שיש להם היגיון. דברים בלי היגיון הוא לא מקבל. אומר דוד המלך, רחוק מרשעים ישועה. תדע לך, בן אדם, כשאתה תצטרך ישועה שזה למעלה מהטבע, שהשכל אומר שאתה לא צריך לחיות, השם לא יעזור לך. למה? כי חוקיך לא דרשו. גם אתה, כשזה הגיע לקטע של ההיגיון כבר לא מסתדר לך, לא קיבלת את מה שהתורה אומרת, נכון? כשאתה תרצה מה, כשבחור שיעזור לך למעלה מהטבע, שזה נגד השכל, שהרופא אומר, לפי השכל אתה צריך למות, גם שם אני לא אהיה. אני ברור. רחוק מרשעים ישועה, למה? כי חוקיך לא דרשו, מידה כנגד מידה. אתה לא רצית לקבל את מה שהשם אמר שלא יסתדר לך. גם הקדוש ברוך הוא יגיד לרופא, תשמע, מה אני אעשה? הרופא אמר שאתה לא יכול לחיות, אני מצטער מאוד. אבל אתה יכול לראות, זה מעל הטבע, נשמע, זה מעל השכל. בשכל,
אין דבר כזה, והשכל, אתה צריך למות. אז תמות כמו השכל. אתם מבינים איך שזה עובד? זאת אומרת, אני צריך לדעת שכמה שאני מוגבל, ואני מוגבל, צריך להכיר האדם במגבליות עצמו, כאילו לא לאדם שאין מכיר ממגבלותיו. אתה רואה את זה בכם שאחד ינסה לזנק, לזנק את הנער מקצה לקצה, ששתי הקצוות הם, אני יודע, 50 מטר, והוא ידמיין שהוא יכול לעוף, הוא חושב שהוא סופרמן. והוא יקפוץ, יגיד, אני, אל תדאג, אני מאמין שאני אקפוץ. תאמין, קפוץ. הוא יטבע. הוא יסחף בזרם. אתה צריך להכיר את המגבלות שלך, לדעת שכזה מרחק אתה לא יכול לקפוץ. צריך להכיר את המגבלות שלך, לדעת שאתה מוגבל. וכשאתה מכיר במגבלות שלך, זה יכול גם לשמור על החיים שלך. יש אנשים קופצים לדברים שאני אני, אני, אני לפעמים משתגע מבני אדם שמספרים לי מה הם עשו. אני לא מבין מאיכן האומץ נובע, מטמטום, מטיפשות, או אני לא יודע ממה. מה חשבת לעצמך שהלכת ועשית פעולה כזו? איך? אומץ בלי שכל, בלי היגיון, זה לא אומץ. אחד שקופץ מגג ואומר אני גיבור, הוא גיבור? הוא טיפש. אחד שקופץ לתוך מערבולת ואומר אני חזק, הוא גיבור? הוא טיפש. מה אתה מכניס את עצמך לתוך סכנה שאתה לא יודע אם תצא ממנה, בכלל אם תצא ממנה? מה השטויות האלה? איך אתה הולך? למה השם נתן לאדם שכל? למה השם נתן לך עיניים? לפעמים אדם הולך, בום, נכנס במשהו. תגיד לי, אין לך עיניים? מה, אתה לא משתכל? יש עוד עיניים. עיני השכל. אתה לא מתבונן במה שאתה עושה? מה, אתה עושה פעולה ואחרי זה אתה בודק אם היא בסדר? סוף מעשה במחשבה תחילה. לפני שאתה פועל, תחשוב. אל תפעל ואחרי זה תחשוב, תגיד, וואי, חבל שעשיתי. כאן זה כבר עבור, זה חלם נשפח כבר. תחשוב לפני זה. לא יודע לחשוב? לא בושה. לא בושה לשאול אח שלי, הוא תשועה ברוב יועץ. אתה יודע מתי יהיה לך תשועה? שיהיה לך הרבה יועצים, לא יועצי הכי תופן. לא. שאתה תשמע מזה, תשמע אדוני, תגיד לי, אתה בא ניסיון בדבר הזה, מה אתה אומר? אתה יודע, לפעמים האדם כל כך מתלהב לעשות איזה דבר, הוא מרוב התלהבות, הוא נהיה עיוור. הוא בטוח שהוא יצליח. כשהוא הולך ושואל אנשים שכבר מנוסים בתחום, אתם אומרים לו, תעביר, יש איזה כפילו, תגידו לי אם אני צודק. עכשיו, אפילו אולי איזה קטע כזה שאולי הוא כועס עליהם. אלא זה הרס לי את הכל, זה הדפוק הזה. תגיד תודה שהוא הרס לך, תגיד תודה שלא נפלת, טיפש, הוא גיד לך את האמת. הוא כבר נכווה, תלמד, החכם לומד מניסיונם של האחרים, והטיפש אפילו מניסיון עצמו לא לומד. זה מה שהולך כאן. אנחנו צריכים להסתכל, רבותיי, צהילך בקווי הצון. שלמה המלך, אתם יודעים, מי שנוסע בכביש, בואו ניקח דוגמה, אחד שנוסע בכביש בלילה בחושך, יש כבישים חשוכים לצערנו עדיין בארץ ישראל, חשוכים, אימת מוות, ורקוב מעוקלים, מי שיהיה טיפש וייסע מהר, הוא יכול להיהרג בשנייה. אז אהב אותך, אני נהג, מה זה קשור לנהג, דמבל? אתה פתאום לא רואה את האף, מה אתה נהג? אתה לא מכיר את הכביש, אתה לא מכיר את האזור, הכל חשוך, שלאט, הולך בתום, הולך בטח, לאט לאט, תלך, יש לך קווים, אתה מפקד אחרי הקווים שבכביש, שלאט, מה אתה מהר? מה אתה עושה? מוטב לאבד רגע בחיים, אשר לאבד את החיים ברגע. כן או לא? בדיוק שכן. מי שישמע מה אתה עושה, אז עוד 10 דקות, 20 דקות, עוד חצי, עוד שעה תגיע ליעד. אבל תגיע שלם, מאשר תגיע ליעד במכונית השחורה. ודאי אתה לא רוצה. עשה לאט לאט. יש משהו אחר. יש לפעמים, זה כיף. אתה נוסע בכביש חשוך, אבל לפניך יש עוד אוטו. אח שלי, אני לא צריך יותר מדי, אני אחריו. שהוא יסבול, יוציא את העיניים. אני? יש לי מדריך. קיבלת מדריך בחינם. שמתם לב, כשיש לפניך מישהו, זה עוצמה. למה? יש לי מורה דרך. כשיש מורה דרך, יש חיים. תדעו לכם, אנשים שצועדים בעולם הזה בלי מורה דרך. אני רוצה לספר לכם משהו. לפני שבוע התקשרו אליי, מישהו התקשר אליי, אמר לי, הרב, אני אגיד לך את האמת, אני לא יודע להפיל עליך את התיק הזה, אבל זה נראה לי גמור. לא נראה לי שיש סיכוי בעולם שהזוג הזה יכולים לחיות ביחד. אמרתי, איפה שהשכל שלך נגמר, שם מתחילה האמונה, אל תבלבל לי את המוח, תביא לי את הזוג, אני אדבר איתם. תביא אותם פה למוצא שבת. שבתי, דיברתי עם שניהם, קלטתי שהגבר קצת עף על עצמו, אני, אין מילה שהוא לא אמר אני. אמרתי לו, תשמע, אתה, צלח לי שאני אומר לך, אתה בן אדם אהבל, מדורייתו מדרבנה. אתה כל הזמן, אני, ואתה מקטין אותה, תגיד לי, מי אתה בכלל? מה?
מה אתה מצפה שהיא תרצה להיות איתך, להתקרב אליך? אתה טוען שהיא מתרחקת? למה שהיא תהיה לידך? אם כל זמן אתה מבקר אותה, בעד, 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 בעד. והרב היא עבדה עליי, קיצר, ירדתי לו על החיים שלו. בסוף, ישבתי עם שניהם, נתתי להם עבודה לשבוע, אחרי שבת הזה הוא בא, הרב, זהו. עכשיו אמרתי לה, רבנו לפני שבאנו, היא אמרה לי שאני לא בא איתך, אני נשארת בבית, אמרתי לה, אני הולך לבד, ותדעי לך שמחר הולכים לרבנות, אנחנו מתגרשים! הוא בא לפה, סיפר לי את זה. אמרתי לו, שוב פעם אתה מגלה לי שאתה אהבל. מה? למה עשית את זה? למה אמרת לה? לא, היא לא אישרה, היא הציגה את עצמה. קיצור, ישרתי והסברתי לו מה זה אישה. אמרתי לו, שמע, אם אני אקח עכשיו את הטלפון שלי, והבטריה שלו ריקה, אני יכול לצעוק עליו למה הוא לא עובד? אני אומר, מה שמך? זה האזור שאני אדפוק. אתה טעין אותו. אמרתי לו, אשתך עם בטריה ריקה. אתה אף פעם לא מתעין אותה, אתה מצפה שהיא תעבוד. אתה טעין אותה. טוב, תגיד לי מה לעשות. אמרתי לו, אתה צריך... אמרתי לו, אתה חיזרת פעם אחרי אישה? אוי, בטח, היה לי בנות, היה הרבות בנות, עשו חי. יו, יופי. אמרתי לו, אתה מסוגל לחזר גם אחרי אשתך? עוד פעם, אבל אני לא מאמין בה. אמרתי לו, אז קום, קום, לך. כך, לך הביתה. טוב, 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 כן, אני מאמין. הוא לא אדמי בגללי, אתה מבלבל לי את המוח. אם אתה לא מאמין שזה יכול להתקיים, חבל הזמן שלי שלך ביחד, לך הביתה. תאמין שזה יכול לקרות. אוקיי, אוקיי, אוקיי. הסברתי לו, אמרתי לו, נתתי לו כלים, נתתי לו איך צריך לעבוד, מה צריך להגיד, מה צריך זה. אמרתי, התקשר להגיד לי מה קורה. היום, הרב, אני לא מאמין שזה יכול לקרות. אתה קוסם. אמרתי לו, אני אבדוק. נרים את הקום, נראה, יוצא לי שפן. אמרתי לו, לא, לא יוצא שפן. אולי יונה, גם לא. אפילו ג'וק לא יוצא. אמרתי לו, אני לא קוסם. ואל תתנה לי להרגיש שאני יודע לעשות משהו. אמרתי לו, אני אמרתי לך פשוט מה שחזל אומרים. אתה פשוט לא מבין מה זה אישה. אתה לא מבין איך מתנהלים איתה. אתה חושב שאישה זה גבר. מלא אנשים חושבים שאישה זה גבר. הוא מתנהל איתה יפה השכל שלו. הלו, הגמרא אומרת. היא תתח גוצה, גחין ולחש לה. אתם יודעים מה פירוש? אשתך נמוכה, תתכופף אליה ותדבר איתה באוזן שלה. מה זה אומר? גם אשתך נמוכה בשכל, תרד לגובה שלה. אל תדבר אליה מפה. תדבר אליה מהאוזן שלה, מהגובה שלה, מה שהיא יכולה לקלוט. תדבר איתה דברים גבוהים, לא מבין מה רוצה ממנה. בקיצור, הוא אומר לי, הרב, אני לא האמנתי שיש לזה סיכוי. אני אגיד לך את האמת, אני באתי לך סתם, רק בשביל המשפחה שלחצו. אמרתי לו, ברוך השם שהמשפחה לחצו. אבל מה שאני אומר זה עוד הפעם, אני לא קוסם ולא בן של קוסם, ולא חס ושלום, לא נחש ולא קסם בישראל. בסך הכל מעבירים לאנשים את המידע שחזל לימדו אותנו והתורה מלמדת אותנו. מה שאני אומר זה דבר אחד. אם אנחנו נלך עם השכל של הגדולים, זה ילך ויקפה הצון, יש פה טור, יש פה את, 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 את כל הדורות כולם, אם זה תיקח אותנו, אנחנו היום עם האחרונים ועולים למעלה לראשונים ולגאונים ולסבוראים ולמוראים ולתנאים ולתקופת הנביאים ועד משה רבנו ועד מעמד הר סיני ועד לאברהם אבינו. תראה איזה שרשרת יש לך, בן אדם. איזה עוצמה, איזה חוכמה. איזה עיני העדה, איזה מוח, איזה חשיבה, איזה דעת, איזה... אי אפשר לתאר, אי אפשר לתאר, רבותיי, חוכמת התורה, כמה היא מגיעה לכל פינה ולכל עבר, לאיפה שלא תסתכל. הגמרא במסכת עירובין, בדף י"ד, עמוד ב', אומרת, מי שרוצה למדוד צל, למצוא את הגובה של עץ ברוש. בסדר? איך אני אעלה לעץ למדוד אותו? אפשר למדוד אותו מלמטה? אחר כך, כן, יש יום לייזר. זה לא אח שלי, ממצאים של פעם, איך אתה יכול למדוד אותו? אני אקח חוט עם אבן, אזרוק, וירד לך בראש. מצוין. לא שווה. איך מודדים? אומרת הגמרא, אי באי איניש, למידע. אדם רוצה לדעת את גובה העץ, מה יעשה? אומרת הגמרא, ימדוד את צל האילן ואת צילו. מה? יש מצב שהשמש עומדת בזווית, אז הצל הוא יותר גדול מהמציאות. בסדר? אז תמדוד את הצל של העץ. זה הגובה של העץ. אבל זה לא נכון. כי הצל, כמה שהשמש יותר עולה למעלה, הצל מתקטן, נכון? אם השמש עומדת ככה, אין צל. זה נקרא חמה בראש כל אדם, זה בחצות יום, אין צל. שום דבר לא. אבל שהיא בצדדים עדיין, אז יש צל והוא צל ארוך. אומרת הגמרא, אתה יכול לדעת, בדיוק, תראו מה זה, מפחיד. אתה יכול לדעת את גובה העץ, איך?
תמדוד את צל העץ, מה האורך שלו? אבל זה עדיין לא אומר, אולי מדי ארוך. תמדוד את הצל שלך עצמך. אחרי שמדדת את הצל שלך, תמדוד את הגובה שלך, ותראה בכמה הצל שלך יותר גדול ממך. אם הוא גדול בפי 2, אוקיי, מדדת בעץ 8 מטר של צל, העץ 4 מטר. יש משהו שלא כתוב? אדם שרוצה לראות בקנה. שיעורים הים טלסקופ, כן, רבן גמליאל היה לו קנה שהיה מסתכל בו 2,000 אמה, בים וכנגדם ביבשה. ומסביר על חיי הגמרא, אם אתה רוצה לראות את העומק של הגיא. עומק של הגיא, יש גיא, יש עמק. איך אני מדוד את העומק של הגיא? מה, נרד למטה? פחד לעמוד, זה לדעת מה הגובה. מה את הגמרא, תעמוד למעלה ותסתכל. קודם כל תסתכל ביבשה, תראה עד איכן אתה רואה. תמדוד את כל האורך עד איכן אתה רואה, אחר כך תסתכל בגיא, אתה רואה את הסוף שלו? לך עוד אחורה, לך עוד אחורה, לך עוד אחורה. שפסקת לראות, זה העומק. כמה העומק היה שם, ככה העומק פה. זאת אומרת, אתה רואה לו, חזר נותן לך פטנטים לכל דבר, בלי מכשורים, בלי... עם השכל שלך. לעבוד עם השכל שלך. התורה נותנת לאדם פטנטים ואופציות לכל פרט ופרט בפרטי חייו. אם זה בעסקים, ואם זה במסחר, ואם זה בהוצאות, כמה להוציא וכמה להכניס, ומה לשמור ואיך לשמור, כמה צדקה מותר לתת, המבזבז לבזבז, ותעל לי לבזבז יותר מחומש. יש לכל דבר קריטריונים ברורים, איך חיים. אז כשאני הולך בעקבי הצון, ואני שומע לכל חכמים, אני אמרתי לכם פעם, פעם שמעתי דבר מאוד מאוד יפה ואני אוהב להעביר אותו. הייתי פעם באיזה חנוכת בית, אז מישהו דיבר שם ככה, אז אמרו לו, תגיד דברי תורה, אז הוא אמר משהו יפה. הוא דיבר על עניין של כיבוד הורים. אז הוא אמר שכתוב, שכבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך. הוא אומר, מה זה למען יאריכון ימיך? אז הוא אומר, אדם שעכשיו מכבד את אביו ואת אמו, והוא שומע לעצתם. ההורים חלה, אומרים לך לעשות X, הוא עושה Y, עושה אפור. הוא לא שומע, אז הוא לא מכבד את ההורים שלו. אני מבין עם החיים שלהם, תמיד דברים הצעירים חושבים שהם יודעים הכי טוב מכולה. כן, אבא שלך, פחות כפול מהגיל שלך, מכיר את החיים יותר טוב. עבר איזה 2-3 דברים בחיים. הוא יודע, הוא עבר בעיות, הוא למות ניסיון. אתה מה, אתה יצאת לבני דקה מהביצה שלך חלה בנשפתיים, אתה מבל את המוח. הוא יודע הכל, והוא... זה דרך הכי קלה ליפול בחיים. זה דרך מוטעת. אוקיי. אז הוא אומר, כבד את אביך, כבד את אמך, למען יאריכון ימיך. למה? הוא אומר, ברגע שאתה מכבד את ההורים, אתה שומע על העצה שלהם, אז אתה נהיה חכם. למה? אתה מקבל עצה עכשיו של בן אדם בן 60, ואתה בן 20. יש כאלה לאבא שלו גם בן 70 והוא בן 20. אני הכרתי תימני זקן שבגיל 70 נולד לו בן. אז הוא גדול מהבן שלו ב-70 שנה. אתה יודעים מה זה? הרי אני כבן 70 שנה. הוא בן 20, אבא שלו בן 90. שפוגשים אותם, שואלים מי זה הנין שלך? אני לא. זה הנכד? גם לא. זה הילד של השכן? לא, זה הבן שלי. מה? איך? איך? מה זה איך? זה הבן שלי. אוקיי. כשאתה מקבל עכשיו עצה מבן 70, אז קיבלת שכל של בן 70. אז אני אקרא למען יאריכון ימיך. בגיל 20 יש לו כבר שכל של בן 70. יש לו סוג של עצה של בן 70. אנשים מדברים איתו, הוא מדבר כמו בעל ניסיון, כאילו בן 70. אתה צודק. הוא קיבל שכל ממישהו בן 70. אם אתה מקבל עצה ממשה רבנו, אם אתה מקבל עצה מתנאים ואמוראים, אח שלי, אתה בן 2,000 שנה. אם אתה מקבל עצה מהבורא יתברך דרך התורה, אין לזה גיל, כי לקדוש ברוך הוא אין גיל. אז אתה מופלג. בתורה, תגידו לי, רבותיי, דברים נמדדים לפי גילאים? בואו נראה. רב מסכת קידושין אומרת, מפני שיבה תקום ואבטחת פני זקן, ויראת מאלוהיך אני אדוני. מפני שיבה תקום, מי זה שיבה? זה גיל. שיבה זה בן אדם שהגיע מחלוקת לפי הקבלה, לפי הפשט, 60 או 70 שנה. אוקיי. ואדרת פני זקן, רגע, אם זה שיבה, מה זה זקן? אם זה זקן, מה זה שיבה? מה זה אומר? זקן זה בחור צעיר שלומד תורה, והוא קנה חוכמה. זקן זה קנה חוכמה. אם עכשיו יש פה בן אדם שהוא בן 14, והוא גמר את כל הש"ס, והוא תלמיד חכם, מרן הרב עובדיה, אני יודע מה, בגיל 18 כבר היה, מה הוא לא הספיק? את
אתה לא צריך לעמוד בפניו. גם אם אתה בן 70, אתה צריך לעמוד בפני הילד הזה בן 18. בוא נראה, הוא יותר גדול ממנו. אתה גדול במספר של ימים, זה החשבון. הוא יותר גדול ממך בתורה, הוא מכניס אותך בכיס הכי קטן שלו. אז תעמוד מפניו. והדרת פני זקן. בתורה לא מתחשבים בגיל. יש מעלה לגיל. אמר אומרת רבי יוחנן, נבע קמי, קאה, מקמי, סווה דארמאה, מפני כמה ארפת כדעדו עליו. אפילו בפני גויים, זקנים, היה קם רבי יוחנן. אמר, זה בן 70, אתה יודע כמה דברים הוא עבר בחיים שלו, צריך לכבד אותו. אבל תדע לך, זה בסדר, מכבדים את הגיל. אבל חוכמה, היא לא תלויה בגיל. והדרת פני זקן, זה קנה חוכמה. פה זה לא נמדד בגיל. וכל אחד צריך לשאוף. לעלות למעלה. אף אחד לא ביקש ממך לעשות את מה שאתה יכול. אבל לפחות את מה שאתה יכול תגיע לקצה הגבול. לקצה הגבול. אני רוצה לעבוד את השם בשלמות. רבי שמעון בר יוחאי עבד את הקדוש ברוך הוא בשלמות. תנאים עבדו את הקדוש ברוך הוא בשלמות. נתנו את כל נפשם, בכל לבבך, בכל נפשך ובכל מאודיך. ממש כיפשו אותו. לא חסכו מעצמם שום מאמץ. לא ויתרו לעצמם. אחד הדברים הכי גרועים, גם בנפש אצל פסיכיאטרים ופסיכולוגים, יודעים, אחד הדברים הכי גרועים אצל האדם זה שהוא מרחם על עצמו. אני לא מסוגל, לא יכול, אין לי כוח, וואי, זה יהרוס אותי. מה שאתה חושב שיהרוס אותך בדיוק הפוך, זה מה שיבנה אותך. דווקא מה שאתה תנסה לעשות, ולא אנשים שמרשים לעצמם ליפול למיטה, גמרו את החיים שלהם. זהו, מצאו את החבר שלהם, מיטה. מה זה מיטה? בריחה מהמציאות. מה זה רחמים עצמיים? אני מסכן. אני אומלל, תרחמו עליי. לא חסר לו כלום מבחינת כוח גוף. יש לו כוח. מבחינה גופנית, הנפש שלו מתה. אח שלי, תדלק את עצמך, צא החוצה. לך לים, תסתכל על הגלים. ככה היה רב גרינמן אומר, כל מי שיש לו בעיות בנפש, פחדים וזה, לך שם ליד הגלים שלהם לפני שקיעה, זה הזמן הטוב. כל היום זה טוב. שם, תסתכל על הים, זה ירפא לך את הנפש. זה הים גדול או חב ידיים, תסתכל. לך תסתכל על הבריאה של השם. תקום מוקדם, תשמע את ציוץ הציפורים. שב, תהיה, תתחיל להתעין, תתעין את עצמך, בטריה שלך ריקה. קום, תוותר לעצמך, אתה תמות. חולש, אתם יודעים, חולש שלא נלחם על חייו, ימות. יש חולים שהרופאים אומרים, תשמע, הוא לא עוזר לעצמו. אין לו עניין בחיים, רבותיו, הוא ימות. יש חולש שנלחם על החיים שלו, יש לו רצון לחיות, הוא יחיה הרבה יותר מזה, אפילו שהסיכויים שלו יותר קלושים. והוא הרבה יותר את המצב שלו יותר טוב. הוא פשוט לא רוצה לחיות. לא יהיה לו כוח לחיות. הרמב״ם כותב על הפסוק, רוח איש יכלכל מחלהו. אומר הרמב״ם, אנשים חושבים שהסיכוי לחיות זה לפי כוח הגוף. אומר שטויות. אומר הרמב״ם, שני אנשים שרוכבים על מיטה. פה שוכב אחד בריא חסון, סוס, שבשביל לפרק אותו צריך פטיש 5 קילו, ולידו חושב אחד, שוכב אחד, סדר, ולא זה, כל עלי נידף מפיל אותו. הרמב״ם, שניים שוכבים במיטה. זה החסון והענק, שכגובה הרסים גובהו, חלש בנפשו. אין לו רצון לחיות. הוא מדוכה, הוא שבור. והשני, חלש בגופו, אבל נפשו חזקה ורוצה לחיות. אומר הרמב״ם, רוח איש יכלכל מחלהו, הרוח שלו תחיה אותו. זה ימות לפניו. איזה היגיון יש בזה? כי הנפש מחיה את האדם. ברגע שאדם שבור ולא מאמין, חייב, לא מאמין, ולא רוצה את החיים שלו, הוא פשוט לא יחיה. צריכים לדעת שצריך לבחור ובחרת בחיים. התורה אומרת, ראה אנוכי נותן לפניך היום את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרע ובחרת בחיים. תבחר לחיות. איי, אבל לחיות זה דורש מאמץ, לחיות זה דורש להילחם, לחיות זה דורש כל יום. שחמר לי פעמים שערב כל יום ריטואל קבוע, לקום, ללכת לעבודה, כמה יש אני, מה זה? זה החיים. היום עבדת, היום תמצא איזה עניין בדבר X, בחרה בדבר Y, אבל החיות ניתנת לך מלימוד התורה שלך, מהמילוי הפנימי שלך, לא ממילוי החיצוני. רווחתי עוד 10 שקל, הוסיפו לי 20 שקל, לא, זה לא מה שיעשה לך, אח שלי, זה לא מה שיעשה לך, העושר לא יביא לך את העושר, ממש לא. מה שיביא לך את העושר הפנימי זה המילוי האמיתי. והמילוי האמיתי, רבותיי, זה שאדם יושב ולומד דף גמרא טוב, יושב ומבין הלכה טוב, קם מהספר, ניגש לתפילה, ופתאום הוא מרגיש את התפילה שלא זורמת. הוא מרגיש את העצמות שלו מדברות. קל עצמותיי תאמרנה מכמוך השם.
העצמות שלו מתפללות, לא רק הגוף, לא רק הפה, כל כולו תפילה, כמו שדוד אומר, חבר, ואני תפילה, אני עצמי נהייתי חתיכה תפילה. ואני יוצא מהתפילה, אין תרפיה כזאת בכל העולם, אין סוג של תרפיה. אני סיפרתי לכם במזן, אני מסיים, היינו בכולל ביהוד, אומרת לכם לפני 30 שנה, בכולל ביהוד, היה אחד, ממול היה בית ספר, בית ספר מקיף של החילונים, היה להם שם מכון ספורט. היה שם אחד, יהודי חילוני, רחוק, קיבוצניק, היה סוס, מתאמן ומאמן אחרים, ואיכשהו הכרתי אותו, היה בן אדם בעל מידות פלא, לא יאומן, אבל אין קשר בינו לבין היהדות, ודיברתי איתם משהו שמש כמלא אברכים, וזה... אני מוכן לעשות טובה, לאמן אותם, בטח! עליי, בלי כסף, בלי כלום שיבוא. ארגנתי את זה. אז יום אחד הוא בא לישיבה, לכולל, וראה אותנו מתפללים. 18. אז הוא אומר ככה. זכר התפילה שיצאנו, הוא אומר לי, תשמע, וואו. אמרתי לו, מה קרה? אמר לי, אתם אלופים, אתם עושים יוגה? אין דברים כאלה. אמרתי לו, מה? אמר לי, זה כמו יוגה. תשמע, יש לכם משהו שאין לאחרים. אתם יכולים לשכוח מכל הצרות שלכם. אנשים עומדים, מתפללים. תשמע, זה משהו נפלא. איזה יופי. זה מטורף. אמרתי לו, אתה מוזמן. אתה מוזמן. גם אתה יהודי. כן, אתה יודע, אני לא שם. כל התירוצים האלה, אוקיי. אני רוצה לומר לכם, הוא הסתכל על זה וכל כך התפעלות. בסדר, הוא ראה בזה יוגה. אבל יש מקום בעולם שמשחרר את האדם כמו תפילה. אני אומר לכם, צאו לכל טיול שאתם רוצים. טיול, טיילתם, נהנתם, ראיתם הרים, ראיתם מפלים, עשיתם אבובים, אני לא יודע מה לא עשית, הלכת לחצבני וחצבו אותך שם. חזרת. בדרך עברת ליד איזה קבר של צדיק, או שלא יודע, היית בכותל המערבי ונתת תפילה. תגיד את האמת, איפה הרגשת את הרגשה של אחי? שנתת איזה בכי ואיזה תפילה מעלה ופתאום פוף. איפה הרגשת את השחרור הכי גדול? ודאי ששם. אין דברים כאלה. ואני קרבת אלוהים לי טוב. ולכן רבותיי, היסוד הגדול שכל אחד צריך ללמוד בחיים שלו זה לדעת, אח שלי, יש לך רווח גדול. יש לנו, בוא נקרא לזה, פלוס גדול, פור גדול על הדורות הראשונים. הדורות הראשונים, דורו של נוח, לא היה להם הרבה דוגמה מדורות שלפניהם, כי הם היו בתחילת העולם. היום אנחנו בפלוס ענק. אתם יודעים כמה היסטוריה יש לנו ללמוד מההיסטוריה? תסתכלו! אתם יודעים, בכנסת יושבים שם אנשים מחללי שבתות ובועלי נידות ועושים כל העבירות שבעולם ומנסים להכשיל את כל העולם בעבירות האלה. הם לא נורמליים. תגידו לי, אתם בלבלים את המוח, אתם עקבתם אחרי, אתם לומדים על היסטוריה, לומדים היסטוריה בבית ספר, למדתם איזה מילה או חצי מילה מההיסטוריה? ראיתם את כל האנשים שהלכו נגד התורה, נגד השם, מה קרה להם? למדתם איזה מילה או חצי מילה? למדתם מהמן, למדתם מהחנצנחרים, למדתם נבוכדנצר? משהו אחד הכנסתם למוח שלכם, לא רק מההיסטוריה הרחוקה, גם מהקרובה. למדתם משהו מלחמת יום הכיפורים, מלחמת ששת הימים, היגיונות, אין היגיון בעם הזה, אין היגיון בדברים האלה, הכל זה תורה. הם לא לומדים שום דבר, הם לומדים מה שהם רוצים, הם רוצים לראות מה שהם רוצים. לא יחפוץ כסיל תבונה, כי אם בהתגלות ליבו, כסיל לא רוצה תבונה. אל דבר איתי שכם. התגלות ליבו, תן לי לגלות את הרצונות שלי, את התאוות שלי, לא מעניין אותי כלום. מוכן לחסום מסגום מסגום. למה חרדים לא הולכים לצבא? ביידיש אומרים, ענה את העיני, טענה טובה. למה? תגידו, באמת אתם רוצים, אתם דוגלים בצבא? מי קוצק הכי הרבה? זה השמאלנים. במוצאי שבת, מדומה לזה היה, הם מפגינים מדגלי אש"ף. תגידי, מה הקשר בינך לבין צבא ההגנה לישראל שאתה מניף דגלי אש"ף? למה אתה רוצה שאני אלך לצבא בשביל שאתה תהיה נגדי? כאילו, מה ההיגיון? הם, רבותיי, זה מטורף. אנשים מניפים לך דגלים של הרוצחים שלנו. זה לא יכול להיות הגיוני. אבל להם מותר הכל. הם באים בשם הצדק. הצדק. מה זה הצדק? הצדק שלהם זה מה שאני מרגיש עכשיו זה צדק. אמרתי לכם, בן אדם עובר כביש, הוא עכשיו הולך רגל, הוא שונא את כל הנהגים. הנהגים האלה לא עוצרים, נהגים, אלא. שהוא נהג, אני שונא את ההולכי רגע האלה, אשמה, משגעים את המוח, ידה. תגיד לי, מי צודק, ההולך רגל או הנהג? תלוי. שאני הולך רגל, שיעצרו לי. שאני נהג, שלא יפריעו לי האוכל רגל. אתה באמת מטומטם. אז אתה לא מבין עניין. זה ההסתכלות.
שאני ואפסי עוד. מה אכפת לי? עכשיו אני פה, אני צודק. כשאני אהיה שם, אני אהיה צודק. לא משנה בזה זווית, אני אמות, תמיד אני אהיה צודק. אני ואפסי עוד. לתאווה יבקש נפרד. יש לנו מסלול, יש לנו דרך, יש לנו לפנינו רכב שנוסע, רכב טוב, עם נהג, מתנהגים מצוינים שאין כמה, סע אחרי נחשבי. אתה תגיע, הולך בתום, הולך בטח, אתה תגיע לחוף מבטחים. הקדוש ברוך הוא יהיה בעזרנו, מזכה אותנו באמת לעלות מעלה, מעלה, מעלות תורה ועירה. ללכת באמת אחרי החכמים, הולכת חכמים, יחכם. חס ושלום להפך, רועי כסילים, ירוע. מי שהולך עם טמבלים, בסוף גם יגיע כמוהם. אז כן, הגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.